יהיה טוב, לא מעניין לכם. אנחנו פה ולא עוזבים אותך לעולם, לנצח. הבטחה של אימא, הבטחה של אימא. טוב. אני בסדר, את רואה שאני בסדר. את רואה שאני בסדר. את בסדר? אתה יודע איזה אישה חזקה היא, תגיד לי. כמה קיוויתי שאני אוכל להגיד לכם שאני אוהב אתכם ושאני אראה אתכם עוד פעם בחיים האלה. איזה נס, איזה נס. אני כל כך אוהב אתכם, אני כל כך אוהב אתכם. לא אחי הילדים. אני עשיתי אותו. אני עשיתי אותו לבן. וואי וואי וואי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. כל כך שמח לראות אתכם. אמרתי לו במעשים. נכון. אבל למה לא להגיד במילים גם כשאני יכול להגיד, אבל אני אוהב אותך. אמרתי במעשים, אנחנו ראינו את המעשים. אתה אדם מיוחד במינו. איי איי איי. אדם מיוחד במינו. לכן החזקת מעמד. אדם מיוחד במינו. וואי וואי וואי. نور جماني حبيبتك حبيبي خلاص كل يوم شفعت بنوت בסדר? למה? בוא. בוא בלעב בולים. איפה? וואי, איזה קיר הקרוב. הגעת לנו? אנחנו נגמר לך את זה.
אתה מכיר אותי? אתה זוכר? ברוך אתה אדוני, הגיענו לזמן הזה. אמן. ברוכים הבאים, ברוכים הבאים. גגעתי לעיניים האלה, לקול שלך. יואו, חיים שלי. מה קורה אורה? הנה סבא, יואו. אוי, זה מתוק כל קצת. אני אוהבת לכם, שתיכם ממש. חברה שלך עשתה. באמת צהל, אמא את לביאה. אמא את לביאה. כל העולם יהיה לך, הכל. כל העולם יהיה לך. An outstanding result, a result of immense planning and high level of professionality. We had special forces from the Yamam police unit combined with the Israel Security Agency, the Shin Bet operational capabilities, all under the umbrella of the IDF, that went into a residential area in Rafah, conducted a rescue operation, and indeed, in the early hours of this morning, we announced that we'd retrieved and rescued Luis Har, who is 70 years old, and Fernando Marman, who is 61 years old. The reports that we've received, the initial surveillance of their health situation was חלמת שהלכתם הביתה? הנה עכשיו החלום מתגשם, אנחנו בבית, זהו, אנחנו עוד מעט הולכים לבית שלנו.
מה הסיכוי שלוותר על האחד אוי, איזה חזק אתה שאני אוהבת אותך איתן. יואו, כמה דאגנו. וואו. איזה ענק הילד הזה, מה זה? מי זה? דיים! סואל, מה זה? הוא אינסיין. מי כמובן? מי קיים? יואו, אימרים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. יש לך שתי ידיים, שתי רגליים. איך התגעגעתי לכם אבא. תראו איזה גבר, תראו. איפה הם פה? רועי התחיל טט. אני בסדר, מה את בוחר? אני הכל טוב. נועם, בוא. Abrácense juntos, por favor, que quiero esa foto. Mira que mira. Mira, mira que se ha conectado. Ay, tú, ahí casa. בחדר הזה לא בוכים יותר, חלאס. איך אתם? איך עבר עליכם הזמן? כמה חיכיתי לך, יפה שלי. עם החיים שלי. מה איתך אבא שלי? איך את?
טוב, הכל בסדר, זהו, הכל טוב, אני שלם, את שלמה. כל הכבוד לך על הכל, אני גאה בך, את לוחמת, את לוחמת, זהו, שי צחוק. ואני שותפה שתלווה אותך. אהלן ויזיין. איפה? את מחפשת אמא? כן, אני. אוי, רק בשבילך שרדתי חיים. אחים שלי! שרדתי! שהגעת, אם אנחנו כל המשפחה מחכה לה. איפה עליזה? נשמה שלי! וואי. וואי. אני, תראה איך אתה נראה. ממש. וואי. איזה יפים אתם. אתה יותר. וואי, איך אני רוצה לחבק אתכם. עוד רגע. גם אנחנו. זהו, אתה בבית. זהו, זה נגמר. זה נגמר והתחיל משהו עכשיו. נכון. אבל די, בטח, יהיה בסדר. מה זה יהיה בסדר? כבר בסדר. עוזר ככל יכולתי לשקם את נירוז. אבא, שב. אבא שלנו. בוא תשב מאמי. אבא. שמעתי פעם את אמא שלכם מדברת בה. אמא, את רוצה שקית? בוכה. בוא עליך. Guys,
אלוהים, תודה! אלוהים, תודה! זהו, זה נגמר, זהו, זה מאחורינו. זה מאחורינו, זה מאחורינו. וגם זה טל ועומר דבר ראשון שאלו. אתה לא יודע מה קרה לי שגיליתי שאתה חי, אתה לא יודע מה אני מטורפת עליך! אני חולה עליך, אני חולה! יואו, אני כל כך אוהבת אותך! שנתיים בשבוע, כל יום. הבן שלי חזר הביתה! יש! יש! חזרתי הביתה. יש! יש! לא מאמין. יש! סוף סוף משפחה שלמה. נכון, זה מאושרת, זה המשפט של הסרט שלך. הכי מאושרת. הכי מאושרת. הכי זהו נגמר, גייגו. هلا هلا هشام هلا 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 كيف حالك؟ كويس؟ الله يخليك اياه تعال ابوي خلاص يا ابوي Primero a él, quiero ver eso yo. Ay, yao, yao. Yao, yao. Hola, hola. אמן, אמן, את חזרת, מתוקה שלנו, את חזרת, וסשה מחכה לך. וכולם, איתנו, איתנו. אבא, איזה עלוב ששרדת. איזה עלוב ששרדת, אבא. עלוב. אתם אלופות. וואו, עלוב. זה מרגש. רגע, בוא ניתן לשיר לחבק אותו ולדי לחבק אותו. שיר רוצה לחבק אותך? אימוש! אמא! כן, שי סיפר. ידעת. עכשיו, אתה נשמע? הכי כיף בעולם. איזה כיף שזה נגמר. שאתה תתעלף לנו לי. כמה חיכים. בין האוצר לתחתית, בלי שיש אותך, קוראים לזה אהבה, מחכים לבוא
לכולם, נאות, אני אוהבת אתכם. לירי, חיים שלי! גיבורת בבית, זהו. חיים שלנו. ליאל בג נאמבר 1! חיים שלי. וואו, אז לא השתנה. אני גם כל היום. זהו. אני אוהבת אתכם. אוי, חיים שלי. אני אוהבת אתכם, כל אזרחי מדינת ישראל שתמכו במשפחות שלנו ועטפו אותם, ולכל חיילי צה"ל שעשו הכל בשבילנו. שיהיה לכם תודה רבה, אני אוהבת אתכם. תודה, אני רוצה חיבוק גם ממך. בוא לפה, רועי, בוא נתחתן לפה. אתה חי! אתה הגיבור שלי. תציעי לחזור עכשיו לרייבלס, כבר חזק. מה יש? מה נראה ממנו? מה זה? מתן הקטן. חכה, אני אוהב אותך. יא מלך, יא מלך. יום אחד לא הרפאנו, חיכינו לך כל יום. ואתה פה, אתה פה. אתה פה. סובב. כן. אהבת? מה זה זה? דומה לך. זה אני. כן. הלאה, של החמאס, קוש. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכולם. כנס, כנסו מהמשפחה. וואי. שים את זה איתך. בסדר? קבענו לעשות אותו. לא, אתה לא עושה מתן. ברור שהוא עושה. בארץ, בחו"ל. תראה תמונה עם החולצה. מתן שלנו. חיים שלי, אתה אלוף גיבור, כפרה עליך אני, כפרה עליך אני, כמה החיות שלך מחכות לראות אותך, ואילנה, חיים שלי ונוני, כל העולם חיים שלי אתה, בטח, החזירו לי אותו אחרי 4 ימים, אתה לא מבין טונטון, אתה לא מבין, חיים שלי מה, כפרה עליך אני, את החיים שלי, אתה רוצה לשתות, כפרה עליך, בוא כפרה עליך, בוא כפרה עליך, בוא חיים שלי, אתה בוא כפרה עליך, חיים שלי, אתה חיים שלי, אתה אלוף גיבור, כפרה עליך אני, כפרה עליך אני, כמה החיות שלך מחכות לראות אותך, ואילנה, חיים שלי ונוני, כל העולם חיים שלי אתה, בטח, החזירו לי אותו אחרי 4 ימים, אתה לא מבין טונטון, אתה לא מבין, חיים שלי מה, כפרה עליך אני, את החיים שלי, אתה רוצה לשתות, כפרה עליך, בוא כפרה עליך, בוא חיים שלי, אתה בוא כפרה עליך, מה זה? לא כפרה, לא צריכה נייר.
אין מספיק מצלמות. שמור עלייך, הכל יהיה בסדר. איך אומרים? וואו, מתוק שלי, בוא, אמא שלך פה, אוי נמרוד. ילד גיבור שלי, ילד גיבור שלי. תראה אותך. ראית את זה? לא, ראיתי בתמונה. בניילון ראית את זה. בתמונה. מה שאתה רוצה. אתה יודע שהוא הביתה בחדר כושר? אמרנו בבית החולים שיכינו גלידת מוקה חיסו. סיפרו לי, שעשית המון בעיות. אין לך מושג. אני מבקש להודות לצבא האיכותי, האנושי והמוסרי ביותר בעולם. אין צבא כזה בעולם. לא ויתרנו, לא ויתרנו. לא מתחת. כולם בסדר, אבא, כולם בסדר. כולם חיים. אמרו לי רק שאתה ברחת, אבל אתה ממזל, אני יודע השיח שלנו לא היה טוב. גילו אותנו במחבואים שם. זה מה זה טובה? אוי, גיא. הכל בסדר, אנחנו בסדר גמור. כן. איזה כיף. קונן, אני הולך לעשות לך חישולון שבוע שלם אופניים. בכל מקום אנחנו נרכב, טוב? תרים את הראש, תסתכל עליו. אני פה. מה אני פה? אני בסדר, מתוק שלי. אני בסדר. אני פחדתי שאתה גם הלכת. אבל אתם בסדר, אה? אל תדאג. אני יודע. וואו!
הגעתי. יש, אני מת עליכם, איזה יפות, איזה בנות. איזה בנות. אושר, אתם עושות לי אושר. אין לך מושג. איזה אושר, בואי לידי, בואי. יואו, אני ב... עומר! יואו, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. איזה כיף, רציתי גם איך אני שמח, איך אני שמח. איזה כיף. אתם גיבורים, אתם מדהימים. אתם מדהימים, אתם כל כך טובים. איזה כיף אתם מורים שלי. איזה כיף אתם מורים שלי. כמה חלמתי על זה, אתם אין לכם מושג. אנחנו, אין לכם מושג. גם אנחנו. איזה כיף שאתם בסדר. אנחנו, איזה כיף שאנחנו בסדר. החיים של אמא, החיים של אמא, אתה... כיף למעק את הראש. יואו, עומר, אתה בבית. אתה בבית, אתה נגע איזה יפים אתם, איזה כיף לראות אתכם. איזה כיף לראות אתכם, אחים שלי, איזה יפים אתם. כמה שהתגעגעתי לכם, אתם אין לכם מושג. שהחיינו והגיענו והגיענו לזמן הזה. יואו, התגעגעתי אליך. הלכתי על הלארג'. כן, צלם פה בן אדם, שלי צלם. בסדר, זהו, זה נגמר, זה נגמר. אמא גם פה. שמע שלי, כל כך התגעגענו. הכל בסדר.
יפה שלי. אתה מנשקים אותך, אוהבים אותך, אהוב שלי. בוא נעשה שלי. איפה שמעת אותי? בוא. באמת? וואי. אני שרופה עליך, חתיך. אתה לא תאמין מה. חתיך שלי, יפה שלי אתה. בכל העולם הלכתי, דיברתי עליך. אתה לא יודע איזה גיבור אתה. איפה אמא שלי? ראית לך? איזה יפים אתם! אבא, חזרתי בחיים, אבא, חזרתי בחיים! אפשר לגעת בה! אתה אלוף, אתה אלוף. גיבורות אתן. איך שמרתם עליי. אוי. זוכר איך קראת לה? מה זה? אז ככה קוראים לה. מה זה? קוראים לה שחר מזלת. מושלם. מושלם. איזה שם. אני בסדר, בסדר, את רואה שאני בסדר. את רואה שאני בסדר. את בסדר? אתה יודע איזה אישה חזקה היא, תגיד לי. קונטרול, אתם שומעים אותנו? תירגע. זהו. אתה איתנו חיים שלי. זהו. אולי תשתה כפרה. די. אלוהים חטאנו לה, אלוהים לך עולם. מכיר אסורים, אלוהים חטאנו לה. אלוהים לך עולם, שיקר. זהו. זהו חיים
מתוק, מתוק, מאוד אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך. מתוק, אתה מתוק. נשאר ההומור שלך, אוהבים אותך. זהו, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. יו. אז רגע, אני אשים את התיק פה, כאילו? שימי, שיהיה לך נוח אחרי זה. זה בסדר לשים פה? אפשר להיכנס? בואו. אבי, להשאיר את ה... שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. עצם חיים שלי, האור שלי, הלב שלי, די, זה מאחורינו כבר. נשמה שלי, שנתיים, יום. חיים שלי כפרון עליך, הלב שלי, חזר לי החיים. תודה לאנשים שהחזירו אותך חיים. תודה. בואו ניכנס לחדר, היה לכם יותר כיף לשבת. Я так подозреваю, что чуть-чуть времени ты мне перелистнешь уже. מקסים, אני לא רופאה שבאת. בואו תיכנסו לחדר, אתם יכולים לשבת. מויה тут дорогой. ברוך אתה אדוני אלוהים שהחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. אמן. השם ישתבח שם. ברוך הבא. שלנו. נשמה שבאת. אנחנו יכולים לעזוב אותך פעם. נשמה שלי. עכשיו נהדר. יותר נעים בישיבה. Здравствуйте, Дона Лена.